תרומה. בסדר, ט"ו בשבט במקור ההלכתי שלו, של מסכת משנה של ארבעה ראשי שנים, אז אומרים לנו, ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילן, לפי בית הלל. בית שמאי כבר הקדימו בשבועיים את ט"ו בשבט לראש חודש שבט, ואמרו, אז זה ראש השנה לאילן. אנחנו נוהגים כבית הלל בט"ו בשבט, ואנחנו בעצם אומרים, זה שנת המס. כלומר, כשאתה רוצה להגיד, מתחילה שנה, לענייני תשלום מיסים, אתה לא אומר ינואר, אתה גם לא אומר מרץ, אתה אומר, אנחנו מתחילים בשבט. ט"ו בשבט שנת מס. התלמוד הירושלמי מסביר את זה מאוד מאוד פשוט, והוא אומר כי הפירות של השנה ניזונו עד עכשיו, עד התאריך הזה הם ניזונו מהגשמים, מהמים של השנה שעברה, מנקודת הזמן הזה ואילך, הם גדלים על מימי השנה מעכשיו והלאה. ולכן זאת שנת חילוף המס. אם למשל אנחנו בשנת תש"ע מונים בשנות המעשרות, שנה שנייה לשנת המעשר יחסית לשנת השמיטה, אז אומרים לנו עכשיו שנה שנייה למעשרות. וזה אומר שאני עכשיו, עכשיו אין לנו פירות, אבל נאמר שאני בקיץ אקח פרי, ואני אמר האם הפרי הזה חנת לפני ט"ו בשבט או אחרי ט"ו בשבט. זה השנה הקובעת. אם הוא חנת לפני ט"ו בשבט, הוא שייך לשנה הקודמת. אם הוא חנת אחרי ט"ו בשבט, זה שנה הבאה. מהבחינה הזאת, הפרי שאני שם לצד לתרומה, אני אומר, הפרי הזה הוא מופרש. הפרי הזה הוא מובדל. ויש בו קדושה, משמעות היא שהוא קדוש. הקדושה שלו, זה לא אומר שהפרי הזה, יש בו איזושהי אלוהות. אתה לא יכול לחלל אותו, אתה לא יכול לאכול אותו באכילה רגילה. אז המילה קדושה היא הפרשה. היא אומרת הבדלה, היא אומרת אל תשתמש בו כי אתה שמת אותו למאכל לכהנים, אתה שמת אותו ללוויים, אתה שמת אותו מחוץ לשימוש הרגיל. זה לא קדושה במובן שהארי מדבר עליו, על אלוהות שנמצאת בתוך הפרי. זה לא בא מהנקודה הזאת, זה רק ממש טכני. ולכן כשמדברים על קדושת פירות בשנת שמיטה, וכשמדברים, אתה יודע, יש לך עדיין בקבוקי יין של קרמל מזרחי, שהם אומרים לך באותיות קטנטנות, קדוש בקדושת שביעית, ואתה צריך לדעת שהיין הזה או מיץ הענבים הזה אסור להשתמש בו בצורה אחרת אלא בשתייה בלבד. זה אומר שיש נוהלי שימוש, זה לא הקדושה האלוהית שעליו אנחנו מדברים. כשאתה מדבר על ט"ו בשבט, אתה מדבר שפה אחת, שפה מאוד הלכתית, טכנית לגמרי, אבל השפה של הארי במאה ה-16, לא לפני זה, במאה ה-16 הכניס לעולם שלנו את החוויה של הדמיון, שאומר, קח את הפרי ותחשוב על משהו אחר, תחשוב על אלוהים, תחשוב על האלוהות, תחשוב על הרעיונות של הפנים והחוץ, תחשוב על הקליפה והפרי, תחשוב על רעיונות גדולים. ואז, כל כך מעניין, באו הציונים, רק בראשית המאה ה-20, באו ואמרו, כי תבואו לארץ ונטעתם כל פרי, כל עץ מאכל, בואו ניקח את רעיון ט"ו בשבט וניטה אילנות כביטוי להתקשרות שלנו לארץ ישראל. יבואו כל האגרונומים ויגידו, זה לא קשור, נטייה בט"ו בשבט. אומרים, זה לא משנה, אנחנו מנצלים תאריך בלוח השנה העברי ונותנים לו איזשהו קדושה, אם תרצה, קדושה של הציונות, שאומרים, זה יום חג. וככה, הט"ו בשבט הזה הופך להיות חג שמקורו טכני לגמרי, בקבלה הוא מקבל רוחניות עצומה, ובישראליות הוא מקבל שורשים מאוד ישראלים. הרבני, בדקה שיש לנו, משרד החקלאות, במובן הרחב של המילה, שעוסק בחקלאות וכדומה, הופך בשנים האחרונות להיות משרד ענייני הייטק ומדע. כי העולם הופך להיות פחות חקלאי ויותר מדעי. האם המשמעות היא רק כי החקלאות היא פחות רווחית ואפשר להביא יותר בזול ממקום אחר, או שחקלאות צריכה לקבל את היחס מעבר להכנסות והוצאות. יש בה משהו שקושר, והמעבר הזה של העולם מעולם מחובר לקרקע לעולם הייטקי וירטואלי, הוא גם מעבר מנטלי-פסיכולוגי שמנתק אותנו מאותם קדושות יסוד. אז קודם כל חייבים להגיד שחברה שאין לה יחס אקטיבי לחקלאות ולשימור של חקלאים שמייצרים, היא מתנתקת מהרצאה. זה פשוט, במושגים החקלאים, זה ריח הזבל, ניחוח הציר. כן, זה אומר שיש לך שורשים באדמה הזאת, שיש לך קשר פשוט, ישר, חקלאי לאדמה, ואנחנו יודעים שהאלטרנטיבה לזה נקראת בשפת החקלאית גידולי מים. גידולי מים, אין להם, השורשים שלהם מתנתקים תוך רגע. אם אתה רוצה לחבר דור לארצו, אתה צריך לטפח בהשקעות מדיניות, ממשלתיות, לטפח את החקלאות. היום אנחנו מדברים לא רק על יצירה חקלאית, היום אנחנו לוקחים את ט"ו בשבט כחג
של שמירת הסביבה. המושג האקולוגי, יהודי, שאומר, אל תקלקל את הטבע, תשמור על אקולוגיה, תשמור על הסביבה, תשמור על ניקיון הסביבה, אל תימנע מזיהום אוויר, זה מצווה של ט"ו בשבט. זאת אומרת, כשאתה לוקח את כל קומות ט"ו בשבט, אז אל תוותר על אף קומה, הקומה הטכנית, הקומה הרוחנית, הקומה הישראלית החקלאית, והקומה הרביעית של היום, שהיא הקומה של שמירת הסביבה, ארבע קומות לחג ט"ו בשבט. אתה יודע מה שהכי מעניין בכל הקומות האלה שאתה מציין? אותו סיפור שילד אמר פעם לאבא שלו בסדר ט"ו בשבט, אמר לאבא, למה ט"ו בשבט? אז אבא אמר, כי פירות, ארץ ישראל. ולד אמר, אבא, זה החג הראשון שלא ניסו להרוג אותנו, לא קם איזה מישהו, המן או מכבים, חג סימפטי שלא רצו להרוג, ואף על פי כן אנחנו אוכלים משהו. אז אולי התנועות הירוקות יגידו לך שכל הטכנולוגיה רוצה להרוג אותנו, אז תילחם לשמירת הסביבה. עשינו סיבוב הרב בני ממצרים והטלטלות הלא פשוטות שעובר העם מיציאת מצרים, דרך אותם לופים של סחרחרת פלא בקרוסלה, עד ארץ ישראל, עד פירותיה, עד העומקים והשורשים והעוגנים שלה. תודה לך, ט"ו בשבט שמח. וכן למר, שבת תודה, שלום. שבת שלום, תודה גם לכם. כפי שאמרנו, השבת, פרשת בשלח, היא שבת שירה. מוצאי שבת, ערב ט"ו בשבט, מי שנוהג לאכול מפירותיה של הארץ. סדר ט"ו בשבט, כפי שנוהגים היום במקומות רבים. יום ראשון הוא יום ט"ו בשבט. צמד רעים יסיים עם פיה פתחה בחוכמה, ותורת חסד על לשונה. שתהיה לכם שבת נעימה, שבתה של ארץ ישראל על פירותיה. ועל כל הזבת חלב ודבש שבה, שבת שלום.